בעזרת השם נראה כמה נקודות מפרשת השבוע שתהיה בשבת הקרובה, פרשת לך לך. וכבר הזכרנו בעבר, דיברנו, שחומש בראשית רובו זה סיפורים. ולמעשה בכל חומש בראשית יש לנו רק שלוש מצוות, וכל שאר החומש זה סיפורים. אז שואלים בספרים הקדושים, שואלים מה העניין שלנו, האם אנחנו עכשיו לומדים היסטוריה, מה היה בעבר הרחוק? והתשובה היא שאומנם הסיפורים הם אמיתיים, וזה באמת סיפורים היסטוריים, אבל הם גם בחינה של השורשים של עם ישראל. וחז"ל אומרים, מעשה אבות סימן לבנים. פירוש הדבר שכל הסיפורים זה לא רק סיפורים שקרו בעבר, אלא זה כל הדברים שעוברים על עם ישראל בכל הדורות, בכלליות על כלל עם ישראל, וגם באופן פרטי על כל אחד ואחד מאיתנו. ונראה בפרשה הזאת, נתחיל להתבונן קצת בפרשה, שהפרשה מתחילה לספר לנו על השורש הראשון של עם ישראל, שזה אברהם אבינו. הפרשה מספרת לנו, הפרשה מתחילה לספר לנו על היציאה של אברהם אבינו מחרן, ללכת לבוא לארץ, אז היה נקרא עדיין ארץ כנען, עד לא ניתן להשב ארץ ישראל. והקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, כמו שאנחנו יודעים, לך לך מארצך, ממולדתך ומבית אביך, אל הארץ אשר הרקע. יש פה נקודה שצריך קצת להתבונן, חז"ל אומרים כך, 10 ניסיונות, הקדוש ברוך הוא ניסה את אברהם אבינו. ואברהם אבינו עמד בכל 10 ניסיונות. וחז"ל מונים את הניסיונות ואומרים, לך לך מארצך, מולדתך, מבית אביך, זה הניסיון הראשון של אברהם אבינו. ופה מתעוררת שאלה ששואלים אותה, שאלה שהמפרשים שואלים אותה, הרי לפני כן, עוד כמה וכמה שנים לפני זה, בערך 25 שנה לפני הניסיון, לפני המעשה הזה, שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, לך לך מארצך, מולדתך מבית אביך, היה לאברהם אבינו ניסיון עם נמרוד. נמרוד היה המלך הגדול ביותר בעולם באותה תקופה, והיה למעשה אחראי על כל הנושא של, דיברנו על זה קצת בשבוע שעבר, מגדל בבל. ובין אברהם לבין נמרוד יש יריבות עתיקת יומין. כל החיים שלהם הם היו ביריבות. מדוע? כיוון שכתוב, רבנו ארי כותב, זה לעומת זה עשה אלוקים. כל פעם שבא איזה צדיק גדול, חייב לבוא כנגדו מישהו מצד התאומה והקליפה. אברהם אבינו זה השורש של הקדושה, נמרוד זה שורש התאומה. ולכן כל החיים שלהם היה ביניהם יריבות גדולה מאוד בין אברהם לנמרוד. ונמרוד אמר לאברהם אבינו, אם אתה לא מודה לכל העבודה זרה, הוא היה כומר גדול מאוד מאוד של עבודה זרה, נמרוד, אם אתה לא מודה לזה, אני זרוק אותך לכבשן אש. אברהם אבינו אמר, תזרוק אותי לכבשן האש. הסכים. ואנחנו יודעים, נזרק לכבשן האש, היה נס גדול שלא קרה לו שום דבר לאברהם אבינו. ורק 25 שנה אחרי זה, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך מארצך. ומפה מונים את הניסיונות של אברהם אבינו. זה נקרא הניסיון הראשון של אברהם אבינו. לכאורה, מתעוררת פה שאלה, מה עם הניסיון של כבשן האש? אברהם אבינו הסכים להיכנס לכבשן האש, למסור את נפשו, ובלבד שהוא לא יודה בעבודה זרה, ויכפור באמונה, בקדוש ברוך הוא. השאלה היא, למה לא מונים את זה בעצם כניסיון הראשון של אברהם אבינו? מדוע מתחילים למנות את הניסיונות של אברהם אבינו רק מלך לך? אמנם, אם נדייק, יש בזה מחלוקת בחז"ל כבר, אבל רוב דעות חז"ל שזה כך, כמו שאנחנו אמרנו. יש מי שאומר שבאמת הניסיון הראשון זה היה אור כסדים, אבל רוב הדעות בחז"ל שזה מתחיל, זה הניסיון הראשון של אברהם אבינו. אז פה, לפי זה מתעוררת השאלה באמת, מדוע אור כסדים לא נקרא ניסיון בתוך 10 ניסיונות של אברהם אבינו, שיהיה 11 ניסיונות. מה אכפת לנו? אם יש 11 ניסיונות, יהיה 11 ניסיונות. אבל פה אנחנו רואים, ואנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. יסוד מאוד גדול בכל העבודה של צדיקים מאוד גדולים, ובאמת גם לנו יש שייכות בדבר הזה. אברהם אבינו, שהוא היה צריך למסור את נפשו לכבוד השם, בניסיון של אור כסדים, אומר אחד הצדיקים, שנקרא פרי הארץ, הספר שלו נקרא פרי הארץ, הוא אומר, למסור את הנפש, אצל צדיקים מאוד גדולים, ובפרט אצל האבות, אברהם, יצחק ויעקב, זה בכלל לא נקרא ניסיון. מדוע?
הם כל כך שמחים לעשות את הדבר הזה, עד רבה, רק תן לי את ההזדמנות למות לכבוד השם, זה מה שאני רוצה, אני רוצה לעשות את הכל לכבוד השם. לכן אומרים להם, טיפול לי כבשן האש, הם הולכים בשמחה, אין להם בזה אפילו איזושהי נקודה של מניעה, כמו שראינו אצל אחד הצדיקים הגדולים, רבי עקיבא, שהוציא אותו להורג, היה מעשרת הרוגי מלכות, ושעה שהוציא אותו להורג, אמר קריאת שמע, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, באהבה, בדבקות מאוד גדולה, עוד הספיקו תלמידיו לשאול אותו, רבנו, עד כאן, אפילו כאן, אתה אומר, בכזה דבקות, קריאת שמע, מה אמר להם רבי עקיבא? כל ימי אמרתי, מי ייתן פסוק זה לידי והקיימנו, ועכשיו שבא לידי לא הקיימנו, אני כל החיים שלי רק רציתי, חיכיתי לזה. אז אצל צדיקים מאוד גדולים, למסור את הנפש, זה לא ניסיון, הפוך, זה שמחה. הם מבקשים מהקדוש ברוך הוא כל יום, שהם עסקו לזה. יש ספר של הבעל השולחן ערוך, רבי יוסף קארו, זה הפוסק הגדול ביותר בדורות האחרונים. אז יש לו ספר שנקרא מגיד מישרים. מגיד מישרים, היה לו מגיד משמיים שהיה מתגלה לו, והיה מדבר איתו. קודם כל, היה מגלה לו חידושי תורה. והיה מגלה לו חידושים בתורת הסוד. המגיד לרבי יוסף קארו. אבל גם הוא היה אומר לו, איך מקבלים את התפילות שלו בשמיים? היה אומר לו, איך מסתכלים עליו בשמיים? אז אחד הדברים שאומר לו, הוא חזר כמה פעמים הוא אמר לו את זה, במשך הספר זה מופיע כמה פעמים. אומר לו, תדע לך שבשמיים קיבלו את תפילתך שתזכה למות על קידוש השם. אז גם אצל מרן, השולחן ערוך, רבי יוסף קארו, גם ראינו את הדבר הזה שצדיקים, אדרבה, זה מה שהצדיקים רוצים. הם יודעים את גודל המעלה, אנחנו לא יודעים, לכן אנחנו לא מבקשים את זה. אבל הם יודעים את גודל המעלה, אז הם לא, הצדיקים הגדולים לא מפחדים ליפול לכבשן אש לכבוד השם. לכן זה לא נקרא גדר של ניסיון. אז לכן הניסיון הראשון זה לך לך מארצך ומולדתך מבית אביך. אבל עם כל זה, עדיין אנחנו צריכים להבין מה הניסיון בדבר הזה. אברהם אבינו למעשה נולד במקום שנקרא ארם נהריים. ובהמשך נראה את החשיבות של הדבר, מה זה המקום הזה? מה זה ארם נהריים? אבל איפה זה היום? האם יש לנו קשר עם המקום הזה? למעשה ארם נהריים, ארם זה מקום, עיר, שיושבת בין שתי נהרות. איזה שתי נהרות? למה הכוונה? הפרד והחידקל. למעשה, זה בבל, היום, נכון להיום, מה זה בבל? בגדד, עיראק. בעיקר, מרכז בבל, זה איפה שהיום מרכז עיראק. בבגדד, באזור בגדד, יש בקעה מאוד מאוד פוריה. לכן, כל הדורות, ואנחנו רואים את זה לא מאברהם אבינו, עוד לפני אברהם אבינו, מדור המבול, דור ההפלגה, אנחנו רואים המקום הזה, זה אחד המרכזים הגדולים של העולם, על למעשה כל הדורות. ובהמשך אנחנו נראה גם כמה ההיסטוריה של עם ישראל קשורה עם המקום הזה. פה אנחנו רואים, מתחילים לראות את הקשר ההיסטורי שלנו עם המקום הזה. אברהם אבינו, השורש הראשון, זה נקרא היהודי הראשון בעולם, למעשה נולד שם ויצא משם. אז הקדוש ברוך הוא התגלה עליו בארם נהריים, גם יש מקומות שכתוב חרן, באמת זה לא בדיוק אותו מקום, אבל זה אותו אזור, חרן זה צפונית לארם נהריים, זה היום באזור של יותר צפון עיראק, בגדד זה יותר במרכז, יותר צפונית זה חרן. אז אברהם אבינו כבר נע שם, הוא כבר עבר מקומות, אבל הכל באותו אזור, כלומר הכל זה בעצם באזור הזה, ארם נהריים חרן. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך מארצך ומולדתך מבית אביך אל הארץ אשר אראך. לכאורה, אם הקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, תשמע, אתה גר בחולון עד עכשיו, תעלה לירושלים. אם הקדוש ברוך הוא יגיד לנו, זה ניסיון, מה הניסיון הגדול בדבר הזה? למה זה נקרא ניסיון אצל אברהם אבינו? אחרי הכל, ככה התורה אומרת, ויאמר השם אל אברהם, לך לך. אז למה זה נקרא, למה זה בכלל נקרא ניסיון? מה, הקדוש ברוך הוא יגיד לנו לעבור לגור בבאר שבע, וזה בטוח הקדוש ברוך הוא, מה, יהיה לנו בעיה? ישלח לנו איזה מלאך, את אליהו הנביא, יגיד לנו, תשמע, עכשיו קיבלתי הוראה מבית דין של מעלה, מכיסא הכבוד, תעבור לגור בבאר שבע. אם כך, אם נראה את אליהו הנביא, נעבור לגור בבאר שבע, מה הבעיה? מה כל כך הקושי בדבר הזה? אבל, בשתי בחינות, אנחנו נראה מה עומק הניסיון. דבר ראשון אומר לו, אל הארץ אשר אראך. זאת אומרת, מה הבעיה לקדוש ברוך הוא להגיד לו, לך לך מארצך מולדתך מבית אביך אל ארץ כנען. הוא לא אומר לו, לך לארץ כנען. מה הוא אומר לו? אל הארץ אשר אראך. פירוש הדבר, בשעה שאברהם אבינו יוצא,
מחרן, הוא בעצם לא יודע בכלל לאן הוא הולך. הוא לא יודע לאן הוא הולך, לאן הוא הולך להגיע. רש"י באמת אומר את זה. למה? כדי להרבות שכרו, וגם לחבב את ארץ ישראל. שהוא לא יודע בדיוק לאן הוא הגיע, זה גם יגרום לו כיסופים לדעת לאן אני הולך להגיע, וגם זה להרבות את שכרו. מכאן כתוב בספרים שיש פה לימוד מאוד גדול. על הנהגה וסדר הנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו וגם מנסה אותנו בדבר הזה. מדי פעם בפעם בחיים שלנו, זה לא כל הזמן קורה, אבל יש זמנים שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, תיסע מהמקום שלך. מה הכוונה? שינוי בחיים. צריך לעשות שינוי בחיים, בסדר. אם צריך לעשות שינוי בחיים, נעשה שינוי בחיים. אבל מה הבעיה? הבעיה שאדם לא יודע לאן הוא הולך. הוא מרגיש שהוא צריך לעשות שינויים, אבל הוא לא יודע לאיזה מקום אני אלך. אחד הדברים הקשים בנפש האדם זה, אי הידיעה. לאן אני הולך? אז קודם כל, רגע, אם אני הולך למקום חדש, למציאות חדשה, כי לפעמים לך לך, זה לא דווקא ללכת מהבית שבו אנחנו גרים, לפעמים זה באותו בית שבו אנחנו גרים, רק לשנות את כל המציאות. פתאום יש איזה שינוי בכל המציאות. ואז מתעורר בלב האדם, בלב כל, זה טבע, זה הטבע של כל אדם, בלב שלנו מתעורר החשש, מה יהיה? לאיזה מציאות אני הולך להיות? הדבר הראשון שתמיד מתעורר בזמן השינויים אצל האדם, קודם כל, מאין יבוא עזרי בעניין של פרנסה. קודם כל, פתאום האדם רואה, רגע, פתאום העבודה שלו, פיתרו אותו מהעבודה, היה צריך לסגור את העסק, הוא לא רואה מחר מאיפה הוא מביא את הפרנסה. יש דבר יותר שגורם לנו התלבטות ואיסורים בנפש, כשאדם לא יודע מאיפה יביא את הפרנסה שלו, זה אחד הדברים הכי קשים. מאלה, הרבה פעמים אנחנו אומרים לעצמנו, בסדר, אנחנו, מה אכפת לנו? שק שינה, מה, אני, לא אכפת לי לגור גם בזה, בניסה למדבר יהודה, נגור שם מתחת לסלע. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, כן, אתה בוודאי, אתה בדוי, אתה יכול לחיות בכל מקום. אמר הקדוש ברוך הוא עושה, מסדר אישה, מסדר ילדים, זה אחריות, ועכשיו, ולא, אנחנו יכולים ללכת להיות בדויים במדבר יהודה, אבל האישה והילדים, מה יהיה איתם? זה גורם לאדם ספקות, לקשיים מאוד מאוד גדולים. זה אחד הבחינות, אחד הניסיונות שלך לך. אברהם אבינו שיוצא מחרן, אז הנקודה שעל הארץ אשר הרקע, הכוונה, לא רק גיאוגרפית הוא לא אומר לו לאן הוא הולך. הוא אומר לו, אתה הולך למציאות חדשה, ואני לא מגלה לך בכלל מה המציאות החדשה. אז דבר ראשון הוא אומר לו, אני לא מגלה לך מאיפה לך פרנסה. ב' דבר נוסף, האדם מאוד רגיל לסביבה שלו, הוא מאוד קשור. בלי שאנחנו נדע, אנחנו מאוד קשורים לסביבה שלנו. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, תתנתק מהכל, תתנתק מהסביבה שלך, תתנתק מעצמך, אתה הולך עכשיו בעצם לאיזשהו מציאות חדשה מאוד, רוחנית ונפשית. זה לפעמים עוד יותר קשה אפילו מהפרנסה. האדם אומר, טוב, בסדר, תגיד לי מה יהיה, איך אני ארגיש שם, מה אני אחשוב שם? לא יודע שום דבר, כלום, לא מגלים לאדם. הרבה פעמים העניין הזה שלך לך, זה נעשה לפני חתונה. הרבה פעמים חתנים באים, ערב החתונה אומר, תשמע, אני רוצה להתחתן, אני מפחד, אני לא יודע מה יהיה. לא מגלים לאדם, לך לך. מה יהיה? מחר בבוקר אני אקום ותראה, אני כבר לא לבד בבית, פתאום אני נמצא עם עוד מישהי, אני לא מכיר אותה מספיק, אני לא יודע מה בדיוק, אולי מחר היא תיקח מחווה, תיתן לי מכות בבוקר, אני יודע, אולי אני אתן לה מכות בבוקר עם המחוות. אדם, תיתן לו, מכאן להגיד, תכין כסדה. אז זה מה שהתורה אומרת, שברגע שאדם, ברגע שאדם צריך לעשות שינוי בחיים שלו, השינוי הזה גורם לקושי מאוד מאוד גדול בלב האדם, ואז מה קורה אצלנו? מתעוררים אצלנו פחדים, חששות. מה ילד יום? מה ילד יום? מה אומרים חז"ל? אז אוקיי, מה הניסיון בזה? הניסיון של אברהם אבינו. אם כך, מה הניסיון של אברהם אבינו? הרי אם הקדוש ברוך אמר לו לך, הוא יעשה את זה. בסדר, אז יש לו חששות. אבל הניסיון של אברהם אבינו זה להרגיש כל כך בטוח שהקדוש ברוך הוא נמצא איתו, שלא משנה לו כרגע אם הוא בעיר, ויש לו הרבה הרבה מאוד תלמידים, ויש לו פרנסה, והכל בסדר, או אם הוא נמצא כרגע במדבר לבד, ועוד הוא לא יודע, אין לו לא מים, ולא אוכל, ולא כלום, ושירגיש את אותה הרגשה במדבר, שירגיש את אותה הרגשה במדבר, כמו שאתה מרגיש בבית.
זה הפנימיות של הניסיון של אברהם אבינו. ברור, ודאי שאברהם אבינו, אם הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, התגלות אמיתית, אברהם יודע, הקדוש ברוך הוא דיבר איתי, הוא יודע שהוא לא מדומיין. הקדוש ברוך הוא ידבר איתנו, זה ספק עם, לאיזה פסיכיאטר ללכת. אבל אצל אברהם אבינו זה לא כך. אברהם אבינו, זה, הוא יודע שבאמת הקדוש ברוך הוא מדבר איתו. אבל הנקודה היא, אתה יוצא עכשיו למקום לא נודע. אתה לא יודע לאן אתה הולך להגיע, אתה לא יודע כלום מה הולך להיות איתך, זה הבחינה של הארץ אשר הרקע. אני לא מגלה לך עכשיו שום דבר. הוא גם לא ידע, בפועל הוא לא ידע. אז בבוקר, אוקיי, הוא קם בבוקר, לאן הוא ילך? הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, עכשיו, היום, יום ראשון, יצאת לדרך, אתה הולך לכיוון דרום. היה לו מצפן, לך לכיוון דרום. למחרת, זה לקח כמה ימים, למחרת הוא אומר לו, עכשיו תחתוך מזרחה. הוא לא יודע, כל רגע ורגע, הקדוש ברוך הוא אומר לו מחדש, מה יהיה? הקושי הוא שבלב האדם, בשעה שזה קורה, בלב האדם להרגיש ביטחון בקדוש ברוך הוא, בדיוק כמו בסדר הזמנים הרגיל והיציב, שהכל מסודר, להרגיש את אותה הרגשה, זה הניסיון של אברהם אבינו. שלא יהיה אצל אברהם אבינו שום חילוק, שום הבדל, אם עכשיו אני נמצא בבית והכל הכל בסדר, או אם אני נמצא במדבר לבד. אומרים חז"ל, על היסוד הזה, אומרים חז"ל, האומר, מה אוכל למחר, הרי זה מקטני אמונה. עכשיו בוא נתבונן. אדם הולך לישון בלילה, אם אתה דואג מה אתה תאכל מחר בבוקר, אז זה נקרא שאתה קטן אמונה. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. יש מישהו מאיתנו שהולך לישון בלילה ודואג מה הוא יאכל מחר בבוקר? אנחנו דואגים? אנחנו לא דואגים. למה אנחנו לא דואגים? כי ברוך השם, אפשר לעשות היום צילום של המקרר ולשלוח את זה לכל החברים בפייסבוק, אז אנחנו נראה שם קררים מלאים עד... היום זה בעיה רק אם נשאר עוד מקום להכניס לתוך המקרר משהו. היה איזה בעיה של שלום בית שהיינו לפני שנתיים בערך. אז האישה באה בטענות על בעלה, היא אומרת, אנחנו היינו רגילים 15 סלטים כל שבת, ירדנו עכשיו ל9 סלטים, אני במצוקה. אז היום בן אדם אין לו 9 סלטים מוכנים, כל רגע במקרר, אדם מרגיש כבר בצוקה בנפש מהדבר הזה. אז לכאורה, מה חז"ל אומרים, האומר למחר, מה אוכל למחר, הרי זה מקטני אמונה, מה חז"ל מתכוונים בזה? אלא הכוונה של חז"ל זה, שיש פה, מדובר פה בבן אדם שיש לו לפחות איזה 7-8 פספוסים קטנים בבית, ואין מקרר בבית, בזמן חז"ל לא היה מקרר, אין לו כלום בבית, שום דבר, אין לו בבית, שום דבר. אם אתה הולך עכשיו לישון, הוא לא יודע מאיפה יבוא האוכל, מחר בבוקר, עכשיו 11 בלילה, מחר בבוקר ב7 הוא צריך לתת לילדים שלו לאכול, אין לו כלום בבית, אם הוא דואג עכשיו, זה נקרא מקטני אמונה. אז אנחנו אפילו לא קטני אמונה, למה? כי אנחנו לא שאלה שאנחנו נדאג, אנחנו לא נשען באותו לילה הרי. אם זה היה המצב, באותו לילה לא נשען. זאת אומרת, עדיין לא, אפילו לא בגדר של קטני, של נקראים קטני אמונה. אבל באמת אצל הצדיקים, זה היה הבחינה הזאת, הייתה להם עבודה נוראית מאוד, לזרוק את הכל, כל הזמן לזרוק את הכל, לא להשאיר אצלם שום דבר, כדי לדעת, יש פסוק בתהילים, יום יום ימס לנו האל ישועתנו סלע. כל יום הקדוש ברוך הוא נותן את הברכה שלו. אז היום אנחנו מאמינים בזה. מי שאומר תהילים, אז הוא אומר לפעמים את הפסוק הזה, מאמינים, הקדוש ברוך הוא כל יום נותן את הברכה. ואני מאוד מאמין בזה, בפרט שאני יודע שהמקרר מלא, וגם יש לי איזה בערך איזה 150,000 שקל בעובר ובשב, בוויזה, אני יכול להוריד כל שנייה, אני מאוד מאמין בקדוש ברוך הוא. עם ה-150,000 שקל, אני מאוד מאמין בקדוש ברוך הוא. אני מאוד רגוע עם ה-150,000 שקל. אבל זה אפילו, היום אפילו לא מעמידים אותנו בניסיונות האלה. אבל היו דורות, והיו צדיקים, כמו הנועם אלימלך, כתוב על הנועם אלימלך, שהנועם אלימלך, נכון שבשלב מסוים הוא כבר היה צדיק, והיו לו תלמידים וחסידים, אבל זה לא היה בהתחלה. בהתחלה מי הכיר את הנועם אלימלך? איזה יהודי פשוט, ועוד היה עושה הצגות, שהוא אדם מאוד פשוט. הנועם אלימלך היה מקפיד לעולם לא להשאיר כסף בבית. מה הכוונה? בשקיעה, אם היה... זה לא היה תמיד, אבל אם היה מצב שנשארו לו כמה פרוטות, היה הולך ונותן את זה לצדקה. בלילה אין כסף בבית. למה בלילה לא היה כסף? מחר בא בוקר, יום חדש, ברכה חדשה, מה אני מפריע לברכה חדשה עם השפע של היום הקודם? זה מפריע הדבר הזה. הנועם אלימלך היה מקפיד על הנקודה הזאת.
אנחנו, קשה לנו אפילו להבין את הדבר הזה. מדוע? כי זה מדרגת אמונה כל כך גבוהה, שאנחנו אפילו היום לא מבינים בכלל את הדבר הזה. היום הביטחון שלנו, אנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא, ברוך השם, אבל קודם כל שיהיה איזה 150 אלף שקל בעובר ושב, שיהיה ויזה, אז אני מתחזק מאוד בביטחון בקדוש ברוך הוא. אבל זה אנחנו, זה הניסיונות שלנו. אבל אצל הצדיקים ראו את הדבר הזה, את הנקודה הזאת, שהיו עושים מעשים, היו עושים מעשים כדי לגלות שגם במצב שלא רואים עכשיו מאיפה יש להם את השפע, מאיפה יש להם את הברכה, הניסיון של הצדיקים היה שאין להם הבדל בלב אפילו לא כחוט השערה. אפילו לא כחוט השערה, אם יש לי את הכסף, אין לי את הכסף, יש לי את האוכל, אין לי את האוכל. למה? כי ברגע שאני אצטרך, הקדוש ברוך הוא ייתן לי. זה כזה מדרגה של אמונה וביטחון היה לצדיקים. אז זה ההבנה הראשונה של עומק הניסיון של אברהם אבינו, בלך לך מארצך, מולדך מבית אביך, אל הארץ אשר הראך, שהקדוש ברוך הוא שלח את אברהם אבינו למקום לא נודע. שם הוא כבר היה אדמור גדול, חז"ל אומרים, שהוא היה כבר אדמור גדול בחרן, אחרי שהוא נפל לכבשן האש, והוא יצא חי, הרבה התקרבו אליו. כתוב, חז"ל אומרים, אברהם מגייר גרים, שרה מגיירת את הנשים, היה להם תלמידים, היה להם תלמידות, היה להם חסידים, היה להם חסידות, היה אדמור גדול. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה עוזב את הכל אתה עוזב, לך למקום לא נודע. אז הנקודה של אברהם אבינו הייתה, שלא להרגיש שום חשש, שום איזה חסרון של איזה חוסר ביטחון, מה יהיה. אסור לאברהם אבינו להרגיש אפילו כחוט השערה להרגיש איזה חשש מה הולך להיות. זה הניסיון של אברהם אבינו בלך לך. עוד נקודה אחת אצל אברהם אבינו, כל המפרשים למעשה פה שמים לב ומדייקים. אבל הקדוש ברוך אמר לו ללכת מחרן אל הארץ אשר הראך, מה זה הלשון המשולשת? לך לך, מארצך, ממולדתך ומבית אביך. ואם כבר התורה, הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד את זה בלשון משולשת, הרי לפי הסדר האמיתי היה צריך להיות הפוך. מדוע? שאדם יוצא מהבית שלו לחוץ לארץ, איך הסדר? קודם כל מולדתך זה השכונה שבו נולדת, הסביבה שבו נולדת. אז קודם כל אדם יוצא, מאיפה הוא יוצא? מבית אבא, מהבית שלו. אחר כך הוא יוצא מהאזור הקרוב, השכונה. ואחר כך הוא יוצא מהארץ. זאת אומרת, אם אנחנו רואים בסדר נכון, צריך להיות כתוב, לך לך, מבית אביך, ממולדתך ומארצך. זה הסדר הנכון, כך אדם יוצא. מה אנחנו רואים? שהתורה הפכה את זה. לך לך, מארצך, ממולדתך ומבית אביך. לכאורה זה סדר הפוך. הרי ברגע שאמרת לאברהם, לך לך מארצך, זה כולל גם את השכונה, וזה כולל את הבית שבו אתה גר. זה הכל כלול ביחד כבר. למה התורה הפכה בעצם את הסדר? שזה הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, מדוע הוא הפך את הסדר? פה אנחנו רואים שהעניין הזה, ארצך מולדתך, בית אביך, זה לא העניין שעכשיו פיזית, אתה אומר לך תצא פיזית מהארץ. יש פה נקודה אחרת יותר עמוקה. אומרים חז"ל, יש כלל, אדם מאוד מאוד מתחבר ומתקשר עם כמה וכמה דברים במשך חייו. הדבר הכי חזק שאדם מתקשר, זה הבית שבו האדם נולד. זה לדעת, המשפחה, איפה שהאדם היה ילד קטן, או תינוק, וילד קטן, אם זה ההורים, אם זה המשפחה, אם זה האחים, לעולם לא עוזב את האדם. זה הולך איתנו כל החיים שלנו. זה לדעת, בתוכנו, זה הולך איתנו כל החיים שלנו. היה אחד מגדולי ישראל, קראו לו רב קיבה איגר, היה גאון עצום, לפני כ-200 שנה, היה אפילו פחות מ-200 שנה, הוא היה גאון עצום רב קיבה איגר. בגיל 60, הוא בעצמו כבר היה סבא, אמו נפטרה, ובאו לנחם אותו שישב שבעה, אבל אמר להם רב קיבה איגר, עכשיו אני מתחיל להיות אבא. שאלו אותו, מה זאת אומרת? עכשיו אתה מתחיל, אתה כבר סבא, מה זה עכשיו אתה מתחיל להיות אבא? הוא אומר להם, תדעו לכם, ככה אמר להם רב קיבה איגר, הוא היה חכם מאוד גדול, הוא אמר להם, תדעו לכם, כל עוד האמא של האדם חיה, תמיד הוא עדיין ילד. תמיד יש בתוכנו בחינה שהבן אדם עדיין הוא בבחינת ילד. והכוונה שבעומק הנפש שלנו, הבית שבו האדם גדל, באמת זה מלווה אותנו כל החיים שלנו, וזה משפיע. היום,
זה ידוע, מי שקצת מטפל או מכיר קצת טיפולים פסיכולוגיים, אחד הדברים שהפסיכולוגים רוצים לבדוק, שיש בעיה, קודם כל מה קרה בבית אבא, מה קרה בילדות של האדם, מדוע? כי זה הולך איתנו, זה הולך איתנו כל החיים. ההשפעה השנייה על האדם זה הסביבה שבה הוא גר, הסביבה שבה הוא גר, אם זה הרי השכונה, הרחובות וכן הלאה, זה מאוד משפיע עלינו, ואנחנו יותר ממה שאנחנו יודעים, אנחנו הולכים עם זה כל החיים שלנו. רק מה זה הופך להיות ברבדים קצת לא מודעים לנו, אבל בעצם הדברים האלה מאוד הולכים איתנו. לאחר מכן יש השפעה על האדם, על כלל המדינה, באיזה מדינה, באיזה עם, באיזה חברה כללית הוא גדל, כל אלה משפיעים. מה אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו? שלך לך, לך ותנתק את עצמך מכל המציאות שאתה היית עד עכשיו. שום דבר, אל תשאיר שום דבר מהמציאות שהייתה עד עכשיו. בהמשך, אם נספיק, נדבר למה. את כל כך חריף. לכאורה, הקדוש ברוך הוא יכול להגיד לאברהם, אני אלך לך לארץ כנען. בסדר, הוא ילך לארץ כנען. למה צריך את הניתוק הזה? אבל יש כלל גדול מאוד ברוחניות, יש כלל מאוד מאוד גדול. כשאדם עולה ממקום למקום, מבחינה רוחנית, יש מהלך שאדם צריך להתנתק מכל מה שהיה בעבר. אמנם מאיתנו לא דורשים התנתקות מוחלטת, כי אנחנו לא יכולים, אנחנו לא מסוגלים לעשות כזה דבר. בשבילנו זה יותר מדי קשה. אבל אצל אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה הולך עכשיו למקום חדש, ואתה בעצמך עכשיו מציאות חדשה לגמרי. כל מה שאתה יודע, כל מה שאתה רגיל, כל מה שהכרת, אתה משאיר את זה מאחורנית. למה הדבר דומה? הדבר דומה לסוד הגלגול, לפעמים אדם צריך לתקן כמה פעמים, אז שהוא בא בגלגול חדש הוא בכלל לא יודע מהגלגול הקודם, זה אותו אדם, היית פה וכבר, אנחנו בכלל, אנחנו כבר עשינו פה כרטיס, איך קוראים לזה באלל, שנותנים כרטיסות חינם, אנחנו כבר טסנו כמה פעמים, הלוך חזור, פה, יש כבר כמה פעמים ביקרנו, מישהו פעם אמר לי, פעם מישהו הלכתי איתו לשדה להתבודד לפני הרבה שנים. כשהוא חזר, הוא אמר לי, תשמע, יש לי השגה, קיבלתי השגה גדולה מאוד היום בהתבודדות. שאלתי אותו מה? הוא אומר, תשמע, אתה יודע למה אני כל פעם חוזר בגלגול? אמרתי לו, למה? זה ההשגה שהוא קיבל. הוא אומר, כל פעם שאני בא למעלה, הוא אומר, תגיד, איך היה בעולם הזה? אז האדם אמר, תמיד אמרתי להם שאני מאוד אוהב את העולם הזה. אמרו, אתה אוהב אותו, תחזור. אז ככה חזרתי, כל פעם חזרתי עוד פעם ועוד פעם. זה הבחינה ש האדם בעצם מתחיל מציאות חדשה לגמרי. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, כשאתה הולך עכשיו, אתה הולך למציאות חדשה לגמרי. תתנתק מכל הקשרים, כל השורשים הפנימיים שהיה לך. פה, 75 שנה, כל מה שגדלת. בסך הכל אברהם אבינו, ברוך השם, היה בעל האמונה הראשון בעולם, הפיץ את האמונה, כל חייו הוא הלך בדרכים טובות ונכונות, אבל יש כזה דבר, יש כזה מהלך, יש כזה עניין, שאדם התנתק מכל מה שהיה בעבר, תדע לך עכשיו בעצם אתה באת בגלגול חדש, זה לא גלגול חדש, זה אותם חיים, אבל זה כביכול גלגול חדש. כל זה למה? מה הסיבה? מכיוון שאדם עולה ברוחניות ממדרגה למדרגה, אז הוא מקבל שפע חדש לגמרי, מציאות רוחנית חדשה לגמרי, שהישן, כל מה שהיה בעבר, מפריע לחדש. שוב, אצלנו לא דורשים מאיתנו את זה בצורה כל כך חריפה, לא דורשים את זה מאיתנו. אנחנו לא יכולים לעמוד בכזה דבר. אבל שאני יודע שיש כזה מהלך, שלפעמים אדם צריך לדעת, אני עכשיו אדם חדש, הכוונה מציאות חדשה לגמרי ולהתחיל דרך חדשה לגמרי. ראינו מעין זה, ראינו מעשה שמובא בגמרא. הגמרא מספרת על אחד מהחכמים הגדולים שהיו בבבל, זה גם כן הולך, אברהם אבינו זה מבבל לארץ ישראל וגם הסיפור הזה זה מבבל לארץ ישראל, קראו לו רבי זירא. הוא היה בבבל אחד החכמים הגדולים, הוא עלה לארץ ישראל ללמוד תורה בארץ ישראל. אז הגמרא מספרת שרבי זירא התענה פעמיים 40 יום, בשביל מה? לשכוח את כל התורה שהוא למד בבבל. שואלים שמה, שואלים, למה? בסדר, אתה רוצה ללמוד תורה בארץ ישראל, אדרבה ואדרבה, יש פה חכמים, בסדר גמור, אין בעיה. למה אתה צריך לשכוח את התורה של בבל כדי ללמוד תורה בארץ ישראל? אומר, אז שמה מסבירים, בגמרא מסבירים שבגלל קדושת ארץ ישראל, התורה פה הייתה הרבה הרבה יותר רוחנית. כל התורה שהוא למד בבבל, עכשיו תפריע לו, לפי המדרגה החדשה שהוא הולך ללמוד ולהגיע אליה, מה שהיה בעבר יפריע לו. תמחוק את הכל, תעשה לוח חלק,
ותתחיל את הכל מההתחלה. אז לפעמים בחיים שלנו, מפה לומדים, שלפעמים בחיים שלנו יש מצב כזה, שאומרים לבן אדם, זהו, אתה מקבל עכשיו זהות חדשה, אתה בן אדם חדש, תתחיל את הכל מההתחלה. אתה לאט לאט תנתק מעצמך את כל מה שאתה יודע מהעבר, תנתק את זה. אתה בן אדם חדש. לפני כמה שנים אמרנו שאת הבחינה הזאת, שלך לך, הרבה פעמים מקבלים את זה אצל רבנו באומן, בראש השנה. לכן, מי שרוצה, לא, זה לא חיוב, אבל מי שרוצה שנוחתים בחזרה בארץ, יש משרד הפנים בלוד, זה בשבילנו עשו את זה, בשביל אלה שחוזרים מאומן, אפשר לעשות תעודת זהות חדשה. אתה רוצה שם חדש, מספר חדש, בא, זהו, קיבלת נשמה חדשה, אתה אדם חדש לגמרי. אז זה הניסיון השני של אברהם אבינו, הניסיון של אברהם, השני של אברהם אבינו זה, תהיה מוכן לעבור את כל המהלך הזה, תהיה מוכן להתנתק מהכל, אברהם אבינו שמע, הוא הבין את זה, לכן הקדוש ברוך הוא אומר לו, קודם כל, תתנתק מהכבלים החיצוניים, מההרגלים החיצוניים, היותר חיצוניים שהם ארצך, מה שקיבלת מארצך, לאחר מכן, תתנתק גם ממולדתך, זה מה שיותר קרוב אליך, שכונת המקום המגורים הקרוב, ואחר כך הוא אומר לו, וגם מבית אביך, גם כל מה שספגת, בילדות שלך, מבית אבא, גם הדברים הטובים, הכל תתנתק לגמרי, תהיה לוח חלק, אתה הולך למציאות חדשה, חדשה לגמרי. לכן, כל העבודות האלה, בנפש האדם, זה עבודות מאוד קשות, זה לא פשוט לעשות את זה, מאוד קל לדבר על זה ולהסביר את זה, אבל כשאנחנו עוברים את זה ביום יום שלנו, יש לנו הרבה הרבה קשיים והתמודדויות עם הדברים האלה, אבל צריך לדעת, מה שאברהם על מעשה אבות סימן לבנים, מה שאברהם עבר על אברהם אבינו, בהכרח גם יעבור עלינו, לכן מדי פעם בפעם אנחנו שומעים בת קול פנימית, אומרת לנו לך לך, לך למקום חדש, למציאות חדשה לגמרי, צריך לדעת לא לפחד, אם זה האמת, מבררים, אם זה נקודת האמת, אז לפעמים צריך לקפוץ לתוך מציאות חדשה. אבל אברהם אבינו עשה את זה. ופה זה החלק השלישי של הניסיון. החלק השלישי של הניסיון. אברהם אבינו עשה את זה, כמו שאנחנו יודעים. אמר לו, לך לך, ויהיה לך אברהם, כאשר דיבר אליו השם. השם אמר לאברהם אבינו, לך, הוא הלך. וואו, הוא יעשה ציווי השם. אברהם אבינו נדד. לקח כמה שבועות, בסך הכל היה עם שרה והיה עם לוט, היה להם גם הרבה רכוש, היה להם, באו איתם אנשים גם, תלמידים שלהם, היה מסע שמחרן עד לארץ, עד ארץ כנען אז, היה כמה שבועות, הגיעו לארץ. מהרגע שהוא הגיע לארץ, מיד אברהם אבינו זיהה שזה הארץ הקדושה, איך הוא ידע? הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, ומיד הוא לבד זיהה שזה זה המקום. אומר הזוהר הקדוש, שאברהם אבינו, כל מקום שהוא היה, הוא ראה את כל השורש הרוחני של כל מקום. על כל מקום בכדור הארץ, יש מלאך השולט על אותו מקום, הכוונה מנהיג אותו, נותן לו את השפע שלו. לכן, אפשר לראות את זה, אדם ייסע לאיזשהו מקום בעולם, הוא יקבל איזו חוויה, ירגיש דברים. הוא ייסע למקום אחר, הוא ירגיש הרגשות אחרות לגמרי. מציאות חדשות לגמרי. למה? שם יש מלאך אחר, מלאכים אחרים, שפע אחר. בגלל זה אנשים גם אוהבים לנסוע, לטייל בעולם. בעצם הם נוסעים לפגוש את המלאכים. הם נוסעים להולנד, הם הולכים לפגוש את המלאכים של הולנד. נוסע לניו יורק, את המלאך של ניו יורק. בארצות הברית על כל עיר יש מלאך. שם זה בעייתי. זה מקום בעייתי. רק אם נספיק, נדבר קצת מה זה העניין הזה. אז האדם מקבל, זה העניין של הרצון לנסוע לטייל בעולם. למה זה? לחוות איזה חוויה חדשה לגמרי, בגלל השפע, שהשפע הרוחני זה שפע אחר לגמרי, בכל מקום, בכל מקום. אומר הזוהר הקדוש, בשעה שאברהם אבינו הגיע לארץ, התחיל לחפש איזה מלאך פה, הוא הגיע לארץ חדשה, אומר איזה מלאך פה, לא מצא את המלאך, פתאום הוא רואה, רגע, יש פה מקום בלי מלאך, מה קורה פה? אברהם אבינו היה חכם מאוד גדול, הוא ידע להבחין ולברר איזה מלאכים בכל מקום. הוא רואה, רגע, אין פה, הוא מחפש את המלאך, הוא לא מוצא. עלה למעלה, חיפש בריקים, אולי הוא הלך ללמוד תורה אצל הקדוש ברוך הוא, לא מוצא מלאך. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, בארץ הזאת אין מלאך. אז אמר לו, אז מי נותן פה את השפע? הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני נותן את השפע. מבריאת העולם, ארץ ישראל, זה נקרא ארמונו של מלך. ארמונו של מלך, פה זה השכינה. זה לעולם לא, המקום הזה זה, שהשכינה שורה בארץ זה לעולם לא בטל. מבריאת העולם, זה הארץ שמיועדת בעצם להיות הארמון של הקדוש ברוך הוא. לכן פה זה מקום אחר לגמרי. אברהם אבינו זיהה את זה. הוא זיהה שפה זה השרת השכינה, מיד הוא הבין שזה הארץ שהוא צריך להיות בה. מה הוא עושה? טוב, אם הגיע לארץ, מה כתוב? מיד, ויעבור אברהם בארץ. התחיל ללכת לטייל בארץ, להכיר את הארץ. תייר מגיע למקום.
מישהו מגיע בפעם ראשונה למקום, מה עושה דבר ראשון? סוחר רכב, מתחיל לטייל בארץ. גם אברהם אבינו, אנחנו רואים, עושה את זה. אבל כמובן שאברהם אבינו הולך להכיר את כל הרוחניות של ארץ ישראל. הוא הולך לכל המקומות הרוחניים של ארץ ישראל. שימו לב, קודם כל, מה התחנה הראשונה של אברהם אבינו בארץ ישראל? כתוב, ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה. שימו לב, כל התחלת ארץ ישראל זה בשכם. תמיד זה יהיה בשכם. שכם זה ההתחלה של ארץ ישראל. ויש לזה סיבות, בפשטות, בצורה הפשוטה ביותר, מתי שיהיה נסיעה ליוסף, כדאי לנסוע ליוסף, זה בדיוק לקבר יוסף. עוד לא היה את יוסף בעולם. אבל במקום הזה, זה מוכן. המקום הזה מוכן ליוסף הצדיק, מבריאת העולם. זה נקרא היסוד, תיקון היסוד. כל תיקון ארץ ישראל מתחיל משכם מתיקון היסוד. לכן, אברהם אבינו, התחנה הראשונה שלו בארץ, זה שכם. בשעה שיעקב אבינו חזר מחרן, נראה את זה עוד כמה פרשיות, התחנה הראשונה של אברהם אבינו, שכם. שעם ישראל נכנס לארץ ישראל עם יהושע בן נון, בעצם איפה עם ישראל נכנס, באיזה צד, בצד מזרח ליד יריחו, חצו את הירדן ליד יריחו, מיריחו עד שכם זה בערך 60 קילומטר, אם זה לא קו אווירי זה אפילו קצת יותר, הגמרא אומרת שזה אפילו קצת יותר מ-60 קילומטר, אז הם חנו שמה, נזכור שהיו כמה מיליונים, אומרת הגמרא במסכת סוטה, איך שעם ישראל חצה את הירדן, עם יהושע בן נון, כולם הלכו עד שכם. אמרו שם ברכות וכללות, חזרו ליריחו, התחילו את הכיבוש של הארץ. כל ההתחלות צריכות להיות בארץ ישראל משכם. בעצם, או נגיד את זה קצת בכיוון אחר, תיקון הברית זה כל הקדושה של ארץ ישראל. אתה רוצה לזכות לקדושת ארץ ישראל, קודם כל זה תיקון הברית, כי זה היסוד. שכם זה מקום היסוד. ואז, בשעה שאברהם מגיע ל... שכם, אז הקדוש ברוך הוא התגלה לו, בנה מזבח, לאחר מכן, וכאן, בדרך כלל, כתוב שם ככה, ואיבן שם מזבח לשם הנראה אליו. באף מקום אצל האבות הקדושים לא כתוב ואיבן מזבח לשם הנראה אליו. כתוב ואיבן מזבח, אבל לא לנראה אליו. רק פה כתוב לשם הנראה אליו. לפני שנים שמעתי מהרב ברלנד שליטה שהוא אמר, שבשכם אדם יכול לראות את הקדוש ברוך הוא עין בעין. לכן צריך לנסוע ליוסף. אפשר בשכם אפשר לראות את הקדוש ברוך הוא. לכן כתוב במזבח של שכם, ואיבן מזבח לשם הנראה אליו. אז אברהם אבינו נוסע. ועד שמשם נסע לבית אל, לאי, כמה מקומות. זאת אומרת, בעצם הוא הולך מצפון לדרום. עד איפה? ויסה אברהם הלוך ונסוע הנגבה. זאת אומרת, הוא הולך לכיוון הנגב. הגיע עד באר שבע. אז הוא חוצה למעשה את כל ארץ ישראל. ברוך השם, אברהם אבינו הגיע לבאר שבע. ולא הגעתי עד עתה אל המנוחה ונחלה, סוף כל סוף מה הקדוש ברוך הוא אמר לו, תתנתק מהכל, כל מה שדיברנו, כל הניסיונות, כל הקשיים, תלך, אברהם אבינו עשה, עמד בניסיונות האלה, הגיע לבאר שבע, הלך ונסע הנגבה, הגיע עד לשם, עכשיו הוא מתיישב, אברהם אבינו מתיישב בבאר שבע, ברגע שהוא התיישב שם, מה קורה? הפסוק שאחרי זה, ויהי רעב בארץ, וירד אברהם מצרימה לגור שם כי כבד הרעב בארץ. חזל מדייקים, ויהי רעב בארץ, מה הכוונה ויהי רעב בארץ? בארץ היה רעב, בכל העולם לא היה רעב. זאת אומרת, רק בארץ פה, רק בארץ כנען, ארץ ישראל, רק פה היה רעב. שימו לב, חז"ל אומרים, זה הניסיון הגדול של אברהם אבינו. אמרנו ששתי בחינות, זה הבחינה השלישית. וזה ניסיון עצום. מה הניסיון? הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אברהם תעשה מסירות נפש. תעזוב את הכל, תעזוב את כל הביטחונות שלך, לך למדבר, לך למקום לא נודע, תוותר על כל ההרגלים שלך. אברהם אבינו קיים את זה, קיים את זה במסירות נפש את הכל. הגיע אל הארץ אשר הרקע, הגיע, התיישב בארץ. לא עוברים כמה ימים, רק עכשיו הגיע, לא עוברים כמה ימים. מה הוא רואה? בכל העולם סובה, פה רעב, הוא חייב לרדת למצרים. מה קורה? מה זה מצרים? מצרים, יוסף אומר, כי לראות ערוות הארץ באתם. הוא אומר לאחים שלו, זה המקום הכי טמא בעולם, זה מצרים. אמר הקדוש ברוך הוא עושה לאברהם אבינו, הוא הוציא אותו מחרן, הוא אמר לו, אני לוקח אותך למקום חדש, השכינה שורה שמה, ואשך לגוי גדול, אתה תעלה מעלה מעלה. איך שאברהם אבינו מגיע לארץ, והוא באמת מזהה, נכון, עכשיו אני רואה את כל האמת, כל הניסיונות, כל הקשיים, מגיע לפה, מה הקדוש ברוך הוא עושה לו? נותן לו בעיטה וזורק אותו מהארץ. ולא רק זה, מאלה היה לאיפה שהוא היה, לא לאיפה שהוא היה, הוא מוריד אותו עכשיו למצרים, למקום הרבה הרבה יותר תמה וקשה ממה שהיה בחרן. חרן כבר הכירו אותו, פה הוא לא יודע, אף אחד לא מכיר אותו, ולא רק זה, הוא יודע, אברהם ידע מה זה, אמרנו הוא ראה את המהלכים, הוא יודע מה זה. מה הוא אומר לשרה?
איך שהם התקרבו למצרים, הוא הרגיש את כל, את כל הניאוף שיש במצרים, הכניס אותה לתוך קופסה, אמר לה, אני מחביא אותך בטבע, פה אסור, אסור לראות, אסור שהם יראו אותך, הם יקחו אותך, וראו אותה ולקחו אותה, את שרה. אומר הזוהר הקדוש, איזה צר היה לאברהם אבינו, שלקחו את שרה ממנו. הוא אמר, הרי אם אני אגיד שזה אשתי, הם הורגים אותי, כמו שכתוב בהמשך הפרשה, כתוב את זה. אז הוא אמר, לפחות אני אגיד, אחותי היא. אז השאירו אותו בחיים, אבל לקחו אותה. אז הזוהר הקדוש אומר, איזה צר היה לאברהם אבינו. זה לא, קודם כל, כפשוטו, לקחו את אשתו. אבל הדבר, בעומק הדבר, זה שרה, אברהם ושרה, זה הקדוש ברוך הוא והשכינה. זה הכל השרת השכינה, זה שרה. לוקחים ממנו את השכינה. איזה צר גדול עבר עליו. כשאברהם אבינו עבר את כל זה, מה אנחנו יכולים לנסות להבין את ההרגשה של אברהם אבינו? מה מתעורר באופן טבעי בנפש האדם במצב כזה? אברהם אבינו אומר, אני עשיתי מסירות נפש, ויתרתי על הכל, הלכתי למדבר, הלכתי אחרי הקדוש ברוך הוא, לא שאלתי שאלות, עשיתי את כל מה שמוטל עליי, הגעתי לאן שהגעתי, מה הוא רוצה ממני? רק הגעתי, עכשיו הגעתי, כמה ימים, סידרתי פה את האוהלים, מתחתי את האוהלים, התחלתי להכניס פה, לארגן פה הרנסת אורחים, פתאום אין אוכל בארץ, אני חייב לרדת למצרים. עכשיו, אברהם אבינו יודע שהכל זה בהשגחה פרטית, הוא אומר, מה הקדוש ברוך הוא זורק אותי? הוא זורק אותי עכשיו מהארץ, למקום שעשיתי מסירות נפש להגיע, מפה הוא זורק אותי. מה הניסיון בדבר הזה? מה הניסיון? הניסיון הוא שמיד מתעורר בלב כל אחד מאיתנו, כי גם אנחנו עוברים מדי פעם בפעם את המצבים האלה, שעושים מסירות נפש לכבוד השם, גמרנו לעשות את המסירות נפש, פתאום אדם מקבל ביטה, זורקים אותו לא לאיפה שהוא היה, הרבה יותר רחוק מאיפה שהוא היה. באמת, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? אני עשיתי כמה פעמים עובר בלב, כמה אמרו לי את זה, מה רוצים, בשמיים, מה רוצים ממני? עשיתי את כל מה שמוטל עליי, במסירות נפש, וזורקים אותי. מה רוצים ממני? מה הניסיון של אברהם אבינו? מעשה אבות סימן לבנים. מה הניסיון שלו? הוא צריך לחצות, שימו לב, את כל מדבר סיני. מבאר שבע, הוא צריך לחזור את כל המדבר, להגיע למצרים. כל הדרך הזאת, זה לקח, לא כתוב כמה זה כאן, אבל זה ודאי כמה ימים לקח. ודאי לא ביום אחד. אברהם אבינו הולך כל הימים האלה, שלא יהיה לו אפילו כחוט השערה איזושהי תלונה על הקדוש ברוך הוא. למה אתה עושה לי את כל זה? מה אתה רוצה ממני? אני אעשה, אין ברירה, אני חייב לרדת למצרים, אני אמשיך להתפלל שחרית, מנחה ערבית, אני אניח תפילין, כי אין לי ברירה, אני מפחד לא להניח תפילין, אני יודע שיש עולם הזה, עולם הבא, אני יודע שיש שכר ועונש, אבל תגיד, מה אתה רוצה? למה אתה עושה לי? מה אתה מתעלל בי? מה, אני עשיתי מסירות איפה שאתה עושה את אותו לצורך, אתה נותן לי עכשיו בעיתה, אתה זורק אותי מלא, אתה מחזיר אותי לחרן, לא לחרן אתה מחזיר אותי, חרן זה שיא הקדושה לעומת מצרים, אתה זורק אותי עוד יותר לתוך התומה. אברהם אבינו, זה הניסיון, מה רוצים ממני? למה הקדוש ברוך הוא כאוס? מתנהג איתי כך. אברהם אבינו, כל הדרך הזאת, אין לו אפילו כחוט השערה של קושייה לקדוש ברוך הוא. כל הדרך הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אם ככה אתה עושה לי, הכל לטובה. אברהם, זה הניסיון, זה עומק הניסיון, שלא יתעורר בלב של אברהם, וממילא גם בלב של כל אחד מאיתנו בזמן הזה, שלא יתעורר בלב שום טענה והקפדה לקדוש ברוך הוא, למה אתה עושה לי את כל מה שאתה עושה? אם זה מה שאתה עושה, אז זה הכל לטובה. אבל לקבל את זה באהבה ובשמחה. התורה מעידה על אברהם אבינו, זה כתוב בזוהר, שבניסיון הזה אברהם אבינו קיבל את זה בשלמות של אהבה ושמחה. לא היה לו כחוט השערה אפילו של טענה על הקדוש ברוך הוא, למה כביכול? מה אתה מתעלל בי? זורק אותי, מביא אותי לפה, זורק אותי מפה, מה אתה רוצה ממני? אין לו את השאלה הזאת. אין לו הקפדה אפילו לא כחוט השערה. זה עומק הניסיון של אברהם אבינו. יש מדרש מאוד חריף לגבי, זה בעוד כמה פרשיות, פרשת וישב. בשעה שאחים, זה על יעקב אבינו, בשעה שאחים ירדו למצרים, גם כן להביא אוכל ממצרים, הרי אנחנו יודעים, יוסף הצדיק תפס אותם שם, אמר להם אתם מרגלים, שיגע אותם, יוסף רצה לתקן אותם, צדיק רוצה לתקן אותנו, משגע אותנו קצת, צריך לדעת, זה כלל, ככה זה עובד הדבר, אז יוסף אומר להם, יש לכם אבא? כן, יש לנו אבא זקן, יש לכם אח? כן, יש לנו אח צעיר, טוב, אני לא מאמין לכם בשום דבר, עד שלא תביאו לי את האח שלכם, הצעיר. יוסף אומר את זה לאחים, לא היה להם ברירה, הם חוזרים הביתה, אומר להם יעקב אבינו, איך היה במצרים? אמרו לנו, דיבר איתנו קשות האיש אדוני הארץ, המלך שלהם דיבר איתנו קשות, ואמר לנו, תביאו את האח הקטן שלכם אליי, אני רוצה לראות שזה באמת אמת מה שאתם אומרים לי. אמר להם יעקב אבינו, שכל כך הצטער כי הוא איבד את יוסף,
אז יעקב אבינו, יש לו עכשיו מקום יוסף את בנימין. אז הוא אומר, יעקב אבינו אומר לאחים, למה הראותם לומר לאיש עוד אח קטון לנו בארץ? למה עשיתם את הרעה הזאת להגיד שיש... בשביל מה הייתם צריכים להגיד לו? מה, אתם צריכים לספר לו על כל המשפחה? מה, אתם אולי תספרו לו גם בדיוק כמה אנשים יש לי? ומה קרה עם רחל? מה עכשיו אתם מספרים לו את כל האינפורמציה הזאת? יעקב אבינו אמר את זה מתוך הצער. מתוך הצער הוא אמר את זה. למה הראותם לומר לאיש? אומר מדרש רבה כך. ככה, זה הלשון של המדרש. אומר מדרש רבה. מעולם לא הוציא אבינו יעקב דיבור של הבל מפיו אל הזה. למה הראותם? הקדוש ברוך הוא אומר, ככה המדרש אומר, הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב, אני מכין לך את כל הגלות והגאולה ומתן תורה. אני לקחתי את הבן שלך יוסף, אני ממליך אותו במצרים בשבילכם, שלא יהיה לכם חסר שום דבר, שיהיה לכם את הגלות הכי טובה בעולם, לפחות בתקופה הזאת. את הבן של שני שלך יהודה, אני מכין אותו להביא את משיח בן דוד, יוסף משיח בן יוסף. הכל אני עושה בשבילך. ואתה אומר, למה הראותם? אז אומר המדרש, על זה הייתה הקפדה על יעקב אבינו, על המשפט הזה. זהו, מעולם, לא יעקב אבינו, מעולם לא דיבר דיבור אחד שלא מכוון לפי רצון השם, אלא הדבר הזה. למה ראותם? אז זה כתוב בספר, בנביא, על זה יעקב, הקדוש ברוך אומר, למה תאמר יעקב נסתרי מעת השם, נסתרה דרכי מעת השם? הקדוש ברוך אומר את זה ליעקב אבינו. למה אתה אומר שנסתר, למה ראותם? בוא נתבונן קצת בכל הנקודה הזאת. הרי אין אחד, אין אדם בעולם הזה, בפרט בדור שלנו, שלא עובר, בוא נגיד מדי פעם, במקרה הטוב, פעם בשבוע, אבל זה במקרים הטובים, זה לא לקנות, כי זה לא כמעט לא קיים אצלנו, שהעם עובר איזה הסתרה, עובר איזה צמצום, שבקושי יודע בכלל מה רוצים ממנו. היום יש מצבים שאדם כבר לא יודע אם, לפעמים הוא שוכח איך קוראים לו, איפה צד ימין, איפה צד שמאל, מה שעובר על כאלה תהפוכות, עובר על כל אחד ואחד מאיתנו בדור הזה. והרבה פעמים שאדם כבר ברוך השם מקבל יראת שמיים, מקבל אמונה, לומד קצת תורה, הוא יודע, יש בעל הבית לעולם. אם יש בעל הבית לעולם, הוא מנהיג אותי. אז אם הוא מנהיג אותי, הביא אותי, זורק אותי פתאום לתוך מצרים, אז באמת מצד הנפש של האדם, אדם טוען את זה כלפי הקדוש ברוך הוא, תגיד, מה אתה רוצה ממני? למה אתה עושה לי? למה אתה עושה? למה הראותה? זה אנחנו אומרים, הנפש שלנו אומרים את זה הרבה פעמים לקדוש ברוך הוא. למה הרי אותה? למה אתה זורק אותי? לאן שאתה זורק אותי? ומעביר אותי את כל מה שאתה מעביר אותי. פה האבות מגלים לנו את הנקודה הזאת, איזה עבודה גדולה יש בדבר הזה, זה שלא יהיה לנו שום טענה, שום הקפדה, וכלפי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא כלפינו. איך אפשר לראות שיש לנו, כי לא תמיד אנחנו מודעים לזה, איך אדם יכול לדעת אם יש לו הקפדות על הקדוש ברוך הוא, או אין לו הקפדות על הקדוש ברוך הוא? מה יהיה הסימן? מה, אנחנו צריכים סימן. אומר הרב דסלר בספר מכתב מאליהו, יש שני סימנים, לא סימן אחד, שני סימנים. כל פעם שאנחנו כועסים, או כל פעם שאנחנו עצובים, צריך לדעת מה השורש הפנימי של הדבר, לא הסכמנו עם הקדוש ברוך הוא, איך הוא מנהיג אותנו. כל כעס וכל עצבות, זה לגלות לנו, אתה לא הסכמת עם הקדוש ברוך הוא. רגע, מה זה? עם הקדוש ברוך הוא אני מסכים. אבל אני אגיד לך את האמת, מישהו אמר לי את זה, עם הקדוש ברוך הוא אני מסכים לגמרי. אבל אשתי, והוא הוא מחפר אבון, אם אני לא זורק עליה מדי פעם בפעם נעליים בבית, אז לא, זה, מה זה קשור? אני כועס עליה, אני לא כועס על הקדוש ברוך הוא. אבל אמרתי לו, תשים לב, הטעות שאתה אומר, היה מישהו שכבר טעה לפניך. מי זה? אדם הראשון. אדם הראשון בחצות יום, כתוב בגמרא, בסנהדרין, הקדוש ברוך הוא נתן לו נשמת רוח, נתן לו נשמה, בחצות יום שהוא נברא, יום שישי של בריאת העולם, שעתיים אחרי זה ברא את חווה, שעתיים אחרי זה, בלגן כבר, מכות. מכות, היה שם מכות. אדם וחווה הלכו מכות. אתם יודעים את זה שהם הלכו מכות? חווה הרביצה לזה, הרביצה לאדם הראשון. איך שהקדוש ברוך הוא אומר, אתה עשית עבירה, אמרתי לך לא לאכול, אכלת. אז מה הוא שואל אותו? הקדוש ברוך הוא שואל את אדם הראשון, האם אכלת מהעץ אשר ציוויתיך, לא תאכל ממנו? שימו לב, הוא שואל אותו, אכלת או לא אכלת? מה הוא שואל אותך עכשיו? אם אכלת או לא אכלת, מה הוא אומר לו? לא, אחר כך הוא אמר לו. האישה אשר נתת מעדי, נתנה לי מהעץ ואוכל. עכשיו שימו לב, בוא נדייק, זה פסוקים בתורה, אז בוא נדייק אותם. קודם כל, 4 שעות אחרי בריאת אדם, שעתיים אחרי בריאת חווה, כבר יש בעיה של שלום בית. שימו לב, שימו לב, מתחילת בריאת העולם, לבעל יש טענות כלפי אשתו. זה בעיה, ישר יש טענות כלפי אשתו. זה, היום אנחנו מתפלאים כל כך הרבה בעיות של שלום בית, ואתה מתפלא, כבר בגן עדן היו בעיות של שלום בית.
זה דבר ראשון שאנחנו לומדים. והאדם הראשון טוען על הקדוש ברוך הוא, מה, לא היית יכול לברוא אותה טיפה אחרת? אתה יודע, בראת אותה, אמרתי לה, אתה הולך לטייל פה בקניון, בגן עדן, לא לטייל בקניונים של גן עדן, אל תדברי עם מי שאת לא מכירה. אני אמרתי לה מראש, אל תדברי עם מי שאת לא מדבר. חזרה, שעה, חצי שעה, הלכה לטייל, חזרה, מה היא עשתה? ותיתן לי מן העץ, האישה שנתת מן, עם עדי, נתנה לי מן העץ ואוכל. בעל התורים, תראו בפסוק, בעל התורים אומר, שואל את השאלה, אומר, בעל התורים, היא נתנה לו מהעץ לאכול? ממה היא נתנה לו לאכול? מפרי העץ. אומר בעל התורים, ואומר, מכאן אנחנו לומדים, שחווה אמרה, אתה תאכל, רוצה, לא רוצה, אתה תאכל. לקחה ענף מעץ הדת, באה אליו, קודם כל נתנה לו מכות בענף. זה הכוונה, האישה שנתת לי, נתנה לי מן העץ, נתנה לי מכות עם העץ, שעשה ציבית אותי. מה אני אעשה? מה אני יכול לעשות? כבר לריב, כבר שיהיה בעיות של שלום בית, אז אכלתי. מה אתה רוצה ממני? האדם הראשון אומר את זה ל... אז זה, הנקודה הזאת, יש טענות, אבל צריך לדעת בשורש של הדבר, מה זה בשורש של הדבר? שהאדם הראשון התלונן על חווה, באמת באמת על מי הוא מתלונן? האם הוא מתלונן על חווה? באמת הוא לא מתלונן על חווה, למה? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, האישה אשר אתה נתת עמדי, אם היית בורא אותה אחרת, לא היה בעיות של שלום בית. אז צריך לדעת, היסוד הזה, על כל דבר בחיים בעצם, שאנחנו כועסים, כועסים על האבא, על האמא, על האישה, על הילדים, על הבעל הבית, בכעס הזה בעצם מסתתר בפנימיות שלו שאנחנו כועסים על הקדוש ברוך הוא. וזה העבודה שלנו, כל החיים שלנו, לדעת שאף על פי, אף על פי שאנחנו מתמודדים עם קשיים, עם הסתרות, צריך לדעת, זה עבודה של כל החיים, זה עבודה הכי קשה, זה מדרגה של צדיקים מאוד גדולים, מאוד גדולים, זה לא להגיע למצב שלא להגיד למה הרי אותם, לא להגיד שיש רע, אם זה מה שקרה, אז זה הטובה האמיתית. צריך לדעת בכל דבר ודבר שקורה לנו בחיים, באמת יש טוב גנוז בתוך זה. ואנחנו צריכים ללמוד את הטוב הגנוז בתוך זה. וזה, הצדיק מלמד אותנו איך להפוך את כל ההסתכלות שלנו, זה הכל שאלה של אופטיקה. זה תלוי, מי שצריך משקפיים או עדשות, לאיזה חנות הוא הולך. זה כל הבעיה. אני כבר שנים אמרתי שילכו לחנות לאופטיקה רק באומן. שלא יקנו משקפיים בשום מקום, רק באומן. כי רבנו מלמד אותנו איך להסתכל על הדברים. אז מישהו בא, אמר לי, לפני כמה שנים, אתה אומר לי תמיד ללכת לקנות משקפיים באומן. כמובן שאני אומר, מתכוון משקפיים רוחניות. אבל הוא עקץ אותי, אומר לי, תשמע, אבל אין אופטיקה באומן. אמרתי לו, באמת זה בעיה. זה באמת בעיה, נשתור את זה. השנה, ברוך השם, הגענו לאומן, ראיתי שלט גדול, אופטיקה אומן. ברוך השם, יש אופטיקה באומן, עכשיו צריך לדעת, כל המשקפיים רק לקנות באומן. לבוא לצדיק, לבוא לצדיק. שתי חנויות כבר. צריך לבוא לצדיק ולהגיד לו, תן לי משקפיים אמיתיות, איך להסתכל. שאני לא אסתובב בעולם הזה, למה הראותם? למה אדם... לא, עוד נקודה, להגיד בזה עוד יסוד, שכמעט כל המציאות של האדם היום נקבעת מהדבר הזה. שאדם הולך עם התמרמרות. על כל דבר ודבר, אדם הולך עם התמרמרות, למה זה ככה ולמה זה ככה, ואבא שלי לא התנהג אליי בסדר, ואמא שלי הקפידה עליי יותר מדי, נתנו לי אישה, היא עוד יותר מקפידה, והילדים. שרגע שאדם הולך עם התמרמרות, זה צריך לדעת כלל גדול, זה פותח מסלול שלם של חיים, שיכולים להיות כל החיים מלאים מרירות. למה ולמה ולמה, וכל פעם האדם רק מוסיף, מבחינת מוסיף והולך, עצוב יותר, מדוקה יותר, מיואש יותר, לכן, כשלא יודעים את זה, אז היום 80% מאוכלוסיית ישראל חייבת לקחת משהו, איזה סוג של תרופה, להשקיט את המציאות, לדעת, להיכנס לאיזה בועה, אין מציאות. לא יכולים לסבול את המציאות. אבל ברגע שאדם זוכה ללכת עם עין טובה, עין טובה זה לראות את הטוב. רגע, מה, עכשיו קיבלתי ביזיון, קיבלתי צמצום, לא הלך לי טוב, קשה, אני אתמודד עם זה, אבל השם אתה טוב. אני לא יודע למה, כי אנחנו לא מבינים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אז גם שאנחנו לא רואים את ה... ולא מבינים את ההנהגה, תגיד לשם, השם, אני לא מבין פה כלום, אבל אתה טוב. אז צריך לדעת שהדרך הזאת זה פרשת דרכים היסודית ביותר בכל החיים שלנו. ברגע שאנחנו זוכרים לדעת את הנקודה שזה נקרא עין טובה, נסתכל בכל דבר ודבר בעין טובה, אנחנו מתחילים ללכת בדרך של שמחה, בדרך של מחיים את עצמנו, אדם מקבל כוחות בנפש, ברגע שאדם לא יודע את זה, הולך לקח שמאלה, כבר שמאלה זה להתחיל להיות מר נפש, עצוב על כל מה שעובר עליו,
אדם נכנס למסלול שיכול ללכת 120 שנה בעולם הזה, וכל יום מוסיף עוד עצב ועוד התמרמרות ועוד יאוש ועוד דיכאון, עד שבסוף יגיע לאיזה כדורים פסיכיאטרים, רק שירגיע אותו. כוונה, יכניס אותו, הוא לא חולה נפש, פשוט בבעיה כזאת של עצבות, אז הוא רוצה להיכנס לזה בוע, לא להרגיש כלום. היום הכדורים, זה הכל זה לא להרגיש כלום, זה העיקר, זה העיקר זה לא להרגיש כלום. אבל יש כאלה שהם נגד כימי, זה אגודות למען הצומח, למען הטבע, הם נגד כימי, אז הם מצאו פתרון בסבים, לא משנה איך. העיקר זה לשכוח בכלל את המציאות שלנו. היום רוצים לברוח לתוך בועות, לתוך בועות, אבל צריך לדעת, לזכור, השורש זה, מאיפה זה מתחיל? איך אנחנו מסתכלים על המציאות? כל דבר ודבר יש בו טוב גנוז. צריך לדעת, אין דבר שאין בו טוב גנוז. בכל דבר, אפילו מה שנראה לנו הכי לא טוב, צריך לדעת, כי השם רק עושה לטובה. כל מן דוד רחמנא לטב עביד. אז זה, ברגע שאנחנו זוכים ללכת עם הנקודה הזאת, אפשר לראות את זה, כל אחד יכול לבדוק את זה בחוש. האדם מתחיל להיות שמח. כי יכול שאדם יותר הולך עם הנקודה הזאת, האדם הופך להיות יותר אדם שמח. אדם שמח, יש לו כוחות נפש, הוא יכול להתמודד עם מה שהוא יכול, צריך להתמודד בחיים. אדם עצוב, אין לו כוח להתמודד עם כלום, הוא לא רוצה שום דבר. אתה נתן לי להיכנס למיטה, שים פה ערימה של כדורים, הבן אדם אומר לי, אשתו, תשמעי כל 12 שעות, אני מתעורר, זה כדור שינה ל-12 שעות, תביא לי מים, חצי תפוח עץ שהגוף יתקיים, אז מברך שהכל נהיה בדברו, בורא פרי עץ, אוכל, בורא נפשות רבות, לוקח עוד כדור, הולך לשאול עוד 12 שעות. לא רוצה להכיר את העולם. היום אנשים לא רוצים להכיר את העולם. הפלא הוא שהמרירות כזאת ירדה לעולם, שזה כבר מתחיל מגיל 12. ילדים בני 11-12 כבר לוקחים כל מיני דברים, לא רוצים להכיר את העולם. זה, אז הבנו גילה לנו, זה הכל מתחיל מהנקודה הזאת. מהנקודה הזאת של למה הראות הם. שאברהם אבינו יורד למצרים, שאברהם אבינו יורד למצרים, אין לו שום טענה על הקדוש ברוך הוא, למה אתה עושה לי את כל זה. ברגע שהוא הצליח להחזיק בזה, כתוב שכמה דברים הוא קיבל בירידה הזאת. ירד למצרים, אומר הזוהר הקדוש, ירד לנוקבה דתאומה רבה, היה שם הרבה הרבה מאורעות במצרים, הרבה דברים רוחניים, תיקונים מאוד גדולים, ויעלה אברהם ממצרים ברכוש כבד, ברכוש רוחני, שאדם עובר את הירידה הזאת, את הצמצום, את ההסתרה, ויודע להחזיק, זוכה להתחזק בשמחה, באמונה, כי יודע שהכל מיני טובה, תדע לך, מהירידה הזאת אתה תרצה עם רווחים עצומים, אתה תקבל אוצרות גדולים מאוד. אומר, אחד מגדולי המקובלים בדורות הקודמים, בעל אשם שבוע והחלמה, אז אומר כך, הוא אומר, שאין אדם משיג סתרי תורה, את סודות התורה, עד שלא יעבור את הירידות ויצא מהם בשלום. מה זה יצא בהם בשלום? אל תעזוב את הקדוש ברוך הוא ואת האהבה והשמחה איתו בכל מקום, בכל מצב ש... נכון, זה לא קל, זה לא קל, זה כל פעם יש קשיים, אלא הגיע לאתמול, פגשתי איזה יהודי אתמול, אז הוא ככה דיבר איתי, אז הוא אמר לי, תשמע, אתה יודע, עובר על הירידות, וראיתי, ברוך השם, יהודי, הוא לומד, והוא אומר לי, עובר על הירידות, אמרתי לו, מה הירידות? הוא אומר, תשמע, אני לא יודע, פתאום יש לי יצרה, לוקח אותי לאיזה פאב, אני שותה שם בירה. אמרתי לו, מה הבעיה? אין לה בירה הכשר? הוא אומר, לא, יש לה הכשר. אז אמרתי לו, אז מה הבעיה? מה הבעיה? אז הסתכל עליי, אומר, מה, אתה נפלת על הראש? מה אני יושב? אני יושב בכולל ולומד. אתה שואל אותי, מה הבעיה ללכת לפאב? אמרתי לו, כן, אני עדיין לא מבין מה הבעיה. הבירה בהכשר, זה, אין בעיה של יין נסך, הכל שם בסדר. הוא אומר, תשמע, אבל זה לא מקום טוב. אמרתי לו, תראה, נכון, אתה צודק שלכתחילה, אני לא אגיד לך ללכת לפאב. זה לא עכשיו, אתה גומר שיעור תורה, אתה לא צריך ללכת לפאב עכשיו, לשתות בירה בפאב. אתה רוצה לשתות בירה, תשתה בבית או עם חברים, אל תלך לפאב. זה לא המקום. אבל אמרתי לו, לפעמים הקדוש ברוך הוא שולח. פתאום הוא צריך לפעמים לשלוח איזה יהודי לאיזה פאב. אמר לי, הקדוש ברוך הוא שולח יהודי לפאב, בשביל מה הוא צריך לשלוח יהודי לפאב? אמרתי לו, אני אגיד לך סוד. אמרתי לו, אני אגיד לך סוד. הוא אומר, ברוך השם, הוא מקורב לרבנו, הוא עושה התבודדות. אמרתי לו, תראה, אתה יודע שרבנו אמר כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את העניין של ההתבודדות, שמדברים איתו, מתפללים אליו, משתפים את הקדוש ברוך הוא בכל מה שעובר עלינו, רוקדים, שמחים, שרים לו שירות, תשבחות, הוא אוהב את זה. אמרתי לו, תראה, בשדות יש מתבודדים, בים, בחופי הים יש מתבודדים, בבתי כנסת יש מתבודדים, בבתים יש מתבודדים, בפאב עוד לא היה אפילו התבודדות. הוא שלח אותך לשם, תעשה התבודדות. מה, אמרתי לו, מה אכפת לך? תראה, אמרתי לו, אני לא אומר לך עכשיו לכתחיל ללכת תעשה התבודדות, שהיה התבודדות בפאב. זה לא יצא הלכה למעשה. קרה שהגעת לשם,
אז תהיה רגוע, תזמין בירה, ותתחיל, תעשה עכשיו את השעה התבודדות שאתה רגיל לעשות, תעשה בפאב, מה הבא? אמרתי לו, אתה יודע איזה ניצוצות אתה מעלה מהפאב? מי יודע? הפאב הזה יכול להיות שכבר 5,000 שנה מחכה שתבוא לשם ותעשה שם איזה התבודדות. אז אמר לי, רגע, מעכשיו אני יכול להתבודד בפאבים? אמרתי לו, מעכשיו אתה מתבודד בפאבים. אמרתי לו, הפאבים רוצים התבודדות. אז כמובן שלא אומרים לאף אחד לך לפאב או לך למקום לא טוב לעשות התבודדות, אבל לא צריך לדאוג. מדוע לא צריך לדאוג? שצריך להגיע לשם, הקדוש ברוך הוא כבר יודע איך לשלוח אותנו. מדי בפעם בפעם הוא שולח אותנו לכל מיני מקומות. מה הנקודה? הנקודה העמוקה זה אל תעזוב אותו גם שהלכת למקום לא טוב. רגע, יש פה איזה חוק בבריאה, אנשים חושבים, אנחנו, ובאמת זה היצר המשקר אותנו, זה כמו חוק בבריאה, אם הגעת למקום לא טוב, אתה מנותק מהקדוש ברוך הוא, אסור לך להתחבר איתו, אסור לך לדבר איתו, כי הוא לא רוצה אותך, הוא שונא אותך, הוא מואס אותך, הכל זה התורה של הסמך מהם, הוא אומר לנו את כל הדברים האלה. בא הצדיק ומגלה לנו, הצדיק לא אומר לנו, תרשמו, לכו למקומות לא טובים. הוא אומר, הצדיק מגלה לנו, יהיה מצבים וזמנים שכל אחד הקדוש ברוך הוא ישלח אותו לאיזה מקום לעשות בירורים. יש כזה דבר, שהקדוש ברוך הוא שולח את האדם לעשות כל מיני בירורים. הצדיק אומר לנו, תשמע, אל תיבהל, שאתה הולך למקום לא טוב, תעשה את כל ההשתדלות לא ללכת. קרה שהלכת? אמרת, אבל תתחבר איתו מהמקום הזה. מי אמר שאפשר לעשות, אפשר להתקשר עם הקדוש ברוך הוא, עם הצדיקים, לדבר איתו? זה היה איזה יהודי לפני 16 שנה בערך, ברוך השם הוא התחיל לחזור בתשובה, מאזור הצפון התחיל לחזור בתשובה, והוא בחור, אז, היום ברוך השם הוא כבר ראש כולל, אבל אז הוא אמר לי, תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני אוהב את התורה, השם אמת, התורה אמת, אמר לי, אבל ליל שישי, שימו לב, ליל שישי, אתם יודעים, זה תיקון גדול, ליל שישי. לא ישני בליל שישי. משתדלים בכל העולם לא לישון בליל שישי. גם פה וגם פה, בכל המקומות משתדלים לא לישון בליל שישי. כל המסיבות מתחילות מליל שישי. כל המשמר, לא לישון, ללמוד תורה כל הלילה, זה בליל שישי. זה לילה גדול, זה ליל היסוד. זה תיקון היסוד, לכן לא רוצים לישון, יש כזה בחינה. אז אומר לי, תשמע, התורה אמת, הכל אמת, אבל אני בליל שישי, זה הרגלים של שנים, זה כבר, אני לא יכול לוותר, יש מסיבה, יש הולכים לפעמים לפאב, לפעמים לאיזה פסטיבל, ביער, מה אני אעשה? אמרתי, אתה לא יכול לוותר על זה? הוא אומר, לא, אני לא יכול לוותר על זה. אמרתי, בסדר, תלך, תשמור את כל ההלכות, כי הוא אחד שאוהב לשמור הלכות, אמרתי, אז תשמור את ההלכות במסיבה, או באיפה שתהיה. אמר לי, בסדר, חזר אחרי איזה שבועיים שלושה אליי, אומר לי, תשמע, יש לי בעיה. אמרתי לו, מה הבעיה? אומר, קשה לי לברך, במסיבה קשה לי לברך. אמרתי לו, מה קשה לך לברך? מה, זה כולם שרים איזה טרנס, ואתה תברך, תגיד שהכל יהיה בדברו, על מה שאתה שותה, על הבירה, מה הבעיה? אומר, לא, אני לא יכול ללכת עם כובע לשם. אמרתי לו, אתה לא יכול ללכת עם כובע? אמרתי לו, מה הבעיה ללכת עם כובע? אומר, תשמע, זה לא מתאים במסיבה ללכת עם כובע. אמרתי לו, גם לא מצחייה כזאת? בסדר, לא כיפה, תלך עם מצחייה. אומר, זה לא מתאים שם ללכת עם מצחייה. מה, אף אחד לא הולך עם מצחייה, מה, אני אהיה משונה? אמרתי לו, טוב, אז מה? אז אומר, אז איך אני אברך? אין לי כיפה על הראש. אמרתי לו, באמת זה בעיה. אמרתי לו, תשמע, אתה יודע מה? נתתי לו רעיון. אמרתי, תשמע, תשים את היד על הראש במקום כיפה ותשתה. אמרתי לו, את העצה הזאת, אתם יכולים להסתכל עליי? מה זה בוז? אמר לי, איך אתה אומר לי כזאת עצה? אמרתי לו, מה הבעיה? אומר, אתה לא יודע את השולחן ארוך? אתה לא יודע, כתוב בשולחן ארוך, שיד לא, זה לא נקרא כיסוי על הראש, רק אם אתה שם בגד או מטפחת, זה נקרא. אם אתה שם למשל את היד עם השרבול על הראש, זה נקרא כיסוי לראש. אבל אם אתה שם רק את היד, זה לא נקרא כיסוי לראש. אז הסתכל עליו בבוז, אתה לא יודע הלכות. אתה שואל אותי מה לעשות במסיבת טבע, ואתה אומר לי, אתה בא אליי בטענות שאני לא יודע, אמרתי לו, אתה חושב שבכולל למדנו הלכות מסיבות טבע? מה אתה רוצה ממני? באמת, אמרתי לו את זה בכוונה, כי ידעתי שהוא ידגדג בזה, רציתי להקוץ אותו קצת בדבר הזה. אז אמר לי, טוב, אז מה עושים? אמרתי לו, טוב, אם כך, אם אתה כזה תלמיד חכם, כזה תלמיד חכם, תשמע, אז אם כך, תבוא עם שרבול ארוך, אתה יכול ללכת? אמר לי, כן, אני יכול ללכת עם שרבול ארוך. אמרתי, יותר גם, אתה לא חייב כל מה שהוא יהיה זה, אתה יכול לפעמים לקפל אותו. אבל כל פעם שתרצה לברך, תוריד את השרבול, תשים את היד על הראש, כאילו אתה מגרד משהו, תגיד שהכל נהיה בדברו, והכל בסדר.
ברוך השם, מצאנו פתרון הלכתי למסיבות טבע. לא, יש פתרונות הלכתיים. זה, אחר כך אמרתי לו, אותו יהודי, אמרתי לו, תראה, רק בדור הזה אפשר לשאול כאלה קושיות. אין שום שאלות ותשובות בהלכה ששואלים כאלה שאלות. אבל באמת, היהודי הזה, אחר כך נכנס לכל אל הלכה. היום הוא מורה, המורה הורה. אמרתי לו, ברור שאתה מורה הורה. אם אתה שאלות כאלה, שואל כאלה שאלות, זה בדרך שאתה תהיה מורה הורה. אז זה הנקודה, למה סיפרנו את זה? הנקודה זה מה שרבנו אומר. רבנו אומר, איפה שתהיה, תתחבר עם הקדוש ברוך הוא. כל מקום, כל מקום שאתה מגיע, כל מקום שאתה נמצא, אתה יכול להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זה אמרנו פעם, שדוד המלך, לפני פטירתו, היה לו ניסיון מאוד גדול. זה כתוב בסוף ספר שמואל ב', בפרק כף א' וכף ב', כתוב שם כף ג' גם, סיפור שדוד טעה שהוא מנה את העם. הוא אמר ליואב בן צוריה, ציווה אותו למנות את העם. זה היה 3 שנים לפני פטירת דוד המלך. הוא טעה בזה, דוד המלך טעה בזה. באמת לאמיתה, גם הקדוש ברוך הוא גרם לו לעשות את כל זה. זה גם לא טעות, אבל קרה מה שקרה, הוא מנה את העם. הקדוש ברוך הוא שלח את גד החוזה, הוא היה נביא, אמר לו, לך, תגיד לדוד המלך, שיבחר אחד משלושה אנשים. או שיש 3 שנים רעב, או 3 חודשים יפלו ביד האויבים, או 3 ימים דבר. אז אמר לו, שדוד, הוא המלך, הוא אחראי על העם, שהוא יבחר איזה עונש, 1 מ-3 אנשים. דוד המלך בחר שיהיה דבר, ואז הוא אמר את הפסוק הידוע, ניפלנה ביד השם כי רבים רחמיו. זאת אומרת, אנחנו לא משתפים פה צרות מאויבים, מהאנשים אחרים, דבר זה רק בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. בעקבות המעשה הזה, למעשה עם ישראל גילה, זה דוד המלך, גילה פעם ראשונה את מקום הר הבית, מקום בית המקדש. לפני זה לא ידעו מה המקום המדויק של הר הבית. בעקבות המעשה הזה, דוד המלך גילה את מקום בית המקדש, ואז הוא גילה גם את הפסוק, אז הוא אמר את הפסוק הזה, נפלנה ביד השם כי רבים רחמיו. ובאמת, דוד המלך גילה את שורש קדושת ארץ ישראל, זה הר הבית. כמו בית המקדש, אבל גם ברוחניות הוא גילה את הנקודה של המשיח. כמו שבית המקדש בארציות זה נקודת מרכז, שורש ארץ ישראל, כך גם יש ברוחניות הנקודה. מה זה היה השורש? זה נקודת משיח. מה זה נקודת משיח? ניפלנה ביד השם כרבים רחמיו. זה הסוד, זה סוד הגאולה בפסוק הזה. שדוד המלך גילה כל הנפילות שלנו, לאן אנחנו נופלים? ביד השם. לא נופלים לידיים אחרות, כי היצר הרע בא ואומר לאדם, נפלת אתה בידיים שלי. בא הצדיק, מלכה משיחה, דוד המלך, ומגלה לנו, נפלת ביד השם. מה זאת אומרת, אבל נכשלתי, עבר עליי מה שעבר עליי. נכון, אתה צריך לעשות תשובה, אבל תדע, איפה אתה נמצא? תעשה תשובה, לא אומר לאדם אל תעשה תשובה. ודאי, נכשלת, עשית דבר לא טוב, תעשה על זה תשובה, רק תדע, איפה אתה נמצא? אתה נמצא בידיים של השם. כשאדם יודע את זה, מיד התשובה שלו זה תשובה מאהבה. אם אתה חושב שאתה בידיים של היצר הרע, אתה עושה תשובה מהירה, במקרה הטוב. אבל ברגע שאתה יודע שאתה נמצא בידיים של הקדוש ברוך הוא, אתה בידיים של אבא שלך. אבא שלך לא עזב אותך בגלל שעשית טעויות. ראיתם פעם איזה אבא, שהילד שלו שבר כלי, אז הוא התקשר לרווחה ואמר לו, בואו תיקחו אותו לאימוץ, לא רוצה את הילד הזה. זה בדרך כלל, אם האבא נורמלי, בדרך כלל הוא לא יעשה כזה דבר. זה, למרות שבדור שלנו כבר יש כבר כל מיני שיגונות, אבל בדרך כלל לא שולחים את הילד לאימוץ על זה שהוא שובר כלי. מה, הוא זורק אותה, נזרוק ילד בן 3 מהבית בגלל שהוא שבר כלי? אותו דבר, אבל הרבה יותר מוחלט, אצל הקדוש ברוך הוא לא זורק אותנו בגלל שאנחנו שוברים כלים. הקדוש ברוך הוא יודע, יש עולם הזה, יש את הניסיונות, יש את הקשיים. אז זה כל היסוד, זה כל השורש של הנקודה הזאת, זה לדעת שכל מה שעובר עלינו, בין בעלייה, בין בירידה, בין בהצלחה, בין בכישלון, בין בשפע, בין בצמצום, כל הזמן, זה העבודה של כל החיים שלנו, זה לראות את הטוב הגנוס בתוך הדבר הזה. תמיד לדעת, במי היה עושה את העבודה הזאת? רבי עקיבא. כל מן דוד רחמנא לטב עביד, כל מה שהשם עושה הכל לטובה. זה נקרא תיקון עץ הדעת טוב ורע. אדם הראשון, ברגע שהוא אכל מעץ הדעת, מיד מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא? הישר שנתת עמדי זה לא... לא, היית צריך לעשות אישה אחרת. זה בעיה שלך, היית בורא אישה אחרת, הכל היה בסדר. לא הולך לטייל, בא, אני, עכשיו ברור אותה, הולך לטייל בגן עדן, מדברת עם הנחש, באה, חוזרת, מכות וכל זה. לא, זה לא הולך ככה. היית בורא אישה אחרת, שלא תעזוב אותי מיד. רק עכשיו בנברת, ואת הולכת לטייל בגן עדן. הנקודה העמוקה פה, אם זה מה שהשם עשה, לראות שגם זה לטובה. זה העבודה שלנו כל ימי חיינו, זה נקרא, זה מגיע עד תיקון חטא עץ הדעת טוב ורע.
הנקודה הזאת. ובאמת, הרווחים הכי גדולים של האדם בעולם הזה, זה מהעבודה הזאת. זה לדעת. העיקר העלייה של האדם, זה בנקודה הזאת. נגיד לסיום, נספר לסיום סיפור. מעשה שהיה, היה לנו ידיד מאוד טוב, הרוב פה כבר לא מכירים אותו, אבל בעבר הוא היה מגיע לשיעור, הביתי לשיעור בחלון, היה ידיד שלי מירושלים, היה גם אדם מאוד מאוד מוכשר, בפרט במוזיקה, היה ממש אחד המוזיקאים הכי מוכשרים בארץ, והשם היה מה שהיה, זה היה לפני 6 שנים, ו6 שנים חלה במחלה, תוך 3 חודשים הוא נפטר. בראש השנה האחרון, הוא כבר לא היה שייך, הוא כבר היה ב... הדסה עין כרם כבר היה מחובר למכשירים, ודאי זה לא שייך שהוא יבוא לזה. איך שנחתי בארץ, התקשרו אליהם בבית חולים, אמרו לי, תבוא מהר לראות אותו, כי זה כבר הרגעים האחרונים. באמת, מיד נסעתי אליו, נכנסתי אליו לחדר, הייתי איתו לבד, הייתה שיחה אחרונה בינינו. יומיים אחרי, 3 ימים אחרי זה הוא כבר נפטר. אז הוא אמר לי, הוא כבר היה מטושטש, נתנו לו המון המון סמים, המון מורפיום. אז הוא היה מטושטש. אז הוא אמר לי, אני רוצה להגיד לך משהו. אמר לי, בראש השנה הזה, הקדוש ברוך הוא לימד אותי תורה. אמרתי לו, מה הוא לימד אותך? הוא אמר לי, שתמיד תמיד, שאני אסתכל בכל דבר ודבר, איזה טוב גנוז יש בתוך הדבר הזה. זה אמר לי, זה התורה שהקדוש ברוך הוא. עם התורה הזאת, הוא נפטר מן העולם. אני יודע זה. וזה, אז עכשיו התורה, לראות את הטוב הגנוז בכל דבר, צריך לדעת, זה תורה שהקדוש ברוך הוא לימד. כי מה שאומר לי זה ודאי אמת לאמיתה, שהקדוש ברוך הוא לימד אותו תורה. הוא היה כבר במצב בין שמיים לארץ, שזה תוצאה שגמרי. אז זה, התורה שהקדוש ברוך הוא מלמד אותנו, זה לחפש את הטוב הגנוז בכל דבר ודבר. כי באמת הכל הכל לטובה, והיצר הרע הוא זה שאומר לנו שזה לא לטובה. כל פעם הוא מכניס לנו, זה נקרא עץ הדעת. עץ הדעת, איפה נמצא עץ הדעת היום? הפעם הוא היה בגן עדן, אבל אחרי שהאדם הראשון אכל ממנו, איפה הוא נמצא? הכל זה בתוכנו, עץ הדעת זה בתוכנו, זה הדעת שלנו. יש מוח ימני, מוח שמאלי, פה הטוב ופה הרע, זה עץ הדעת. פה זה, יש פה גזע המוח, זה הגזע של עץ הדעת, הוא מתפלג לשני ענפים, המוח הימני, המוח השמאלי, המוח הימני זה הטוב, המוח השמאלי זה הרע. כוונה, איך רואים את הדבר? כל העניין שלנו זה לתקן את עץ הדעת שבתוכנו, שאין רע, וזה אברהם אבינו זכה להיות שורש של כל עם ישראל בזכות הדבר הזה. עכשיו, אנחנו רוצים להגיד, להודיע איזו הודעה אחת לסיום. ברוך השם שזכינו השנה לקבל מהרב ברלנד שליטה את 4 המינים שלו, ועשו מזה ריבה, ענף, על חתיכת עלה מהאושנות של הרב, וגם מים שבושלו בהם הערבות. עכשיו הדברים האלה, זה כתוב הרבה בכל הספרים, זה כבר מחזל, ראשונים, אחרונים, כולם כותבים על גודל המעלות והסגולות שיש בדברים האלה. ידוע שזה מסוגל לפקידת עקרות, להיריון קל, לידה קלה, זה לא חידושים של הדור שלנו, זה הדברים האלה, זה כתובים בספרים כבר אלפים בשנה, בגלל שזה דברים של מצווה, לכן יש בזה סגולות גדולות מאוד בדבר הזה. הענף של הערבה, זה בתוך ניילונית, אז זה מובא במפורש, זה שמירה בדרכים, ומסוגל לעזור לאדם כנגד פחדים וחרדות. וכל דבר ודבר, יש שם את הסגולות שלו. לכן כל מי שרוצה לקנות את זה, יש לנו את זה פה? הערבה, תראה לי את זה, אני אפילו לזה. זה שלה. אז הנה, יש פה, זה העלה, הערבות שזה, הרב נתן לנו את הערבות ואת האתרוג שלו בשביל זה. אז למעשה, אפשר לקנות את כל הערכה, זה לא מאוד יקר, אני לא יודע בדיוק כמה זה עולה. 270? 277 כל הערכה. כל הדברים עולים 277 שקל, מי שרוצה יש את זה פה, אפשר גם להתקשר למשרדים של העמותה ולקנות את זה. זה ידוע, הרבה צדיקים היו הולכים, כל מקום שהם הולכים, הם הולכים ממלא של ערבה. זה מאוד מאוד מסוגל לשמירה בזה, בדרכים. וגם מובא, מי זה כותב את זה? רבנו כותב את זה, אבל זה מובא גם בן איש חי, כף החיים, שהאושנות שחבטו בהם, באושנה הרבה, זה מציל את האדם מפחדים. אדם שיש לו קצת פחדים, חרדות, שילך עם האושנות עליו כל הזמן, זה מציל אותו מפחדים. ועוד ועוד סגולות נפלאות מאוד. המים של ערבה, לוקחים את הערבות, מבשלים אותם, לשתות את המים. זה לא צריך הרבה, צריך לשתות. זה ניסים גדולים, ראו, במשך, אני לא מזמן שמעתי על מעשה,
משפחה שלא זכו שיהיה להם ילדים, לפני כמה שנים, 3 או 4 שנים, האישה שתתה מים כאלה ונפקדה מיד. למה? מה הסיבה? ערבה גימטריה זרע. לכן המים של הערבה מסוים, זה כוח הולדה. מה שרואים בזה ניסים. אני רצון שנזכה לזה.